ארגון איחוד הצלה, שהיה עד היום שחקן משני בזירת הרפואה הדחופה, הכריז על מאבק ישיר במד"א. איחוד הצלה חבר לאיחוד האמבולנסים בישראל, וחל להפעיל את 600 האמבולנסים הפרטיים הפועלים במדינה באמצעות מוקד החירום שלו. 600 האמבולנסים הפרטיים התחרו ב-600 האמבולנסים של מד"א. יש כ-600 אמבולנסים פרטיים שהם כלל לא מודעים לאותם מקרים שקורים מתחת לאפם, והם יכולים להיות חלק נרחב מאוד בכלל הכוחות שיצילו חיים במדינת ישראל. באמצעות התוכנית החדשה, האמבולנסים הפרטיים ייתנו מענה גם בזמן מלחמה. אנחנו יודעים שאין היום אפשרות לאף גורם לדבר עם כל כך הרבה חברות פרטיות, ואנחנו נאחד אותם תחת מוקד 1221 במוקד איחוד הצלה, ואנחנו נוכל להפעיל אותם גם בזמן חירום בהפעלה מיידית. לא פעם הושמעה ביקורת נגד מד"א על עלות השירות ועל גביית התשלום במקרה של חוב. במצב הנוכחי אנשים נמנעים מלהזמין אמבולנס בגלל מצב שהם חוששים על העלויות ועל צורת הגבייה. בבשורה הזאת של איחוד האמבולנסים אנחנו נותנים שתי דברים. אחד, הוזלה של המחירים, ושתיים, הצורה בה נקבע הכסף בצורה נחמדה יותר ובצורה טובה יותר. בין אם פוניתם באמבולנס של מד"א או באמבולנס פרטי, עדיין תוכלו לדרוש מקופת החולים שלכם לממן את העלות. כאשר אתה מפונה באמבולנס פרטי, אתה מקבל שטר חוב. עם השטר חוב הזה בדיוק כמו במד"א, אתה ניגש לקופת החולים. במידה ואתה זכאי להחזר, אתה מקבל אותו מקופת החולים שמחויבת להחזיר לכל חברה שמאושרת על ידי משרד הבריאות. לפי שני המנכ"לים, המטרה המוצהרת של התוכנית היא להכפיל את כוח האמבולנסים במדינה. אם מבחינתנו יש אמבולנס תקני במדינת ישראל שאושר על ידי משרד הבריאות, ויכול לפנות את אותו חולה, הוא זה שיעשה את זה, ולא משנה מה כתוב לו על השלט של האמבולנס. העניין הוא להכפיל את מד"א, לקחת את הכוח הנוכחי של מד"א, ולהוסיף לו עוד כוח דומה שנמצא כבר כיום ברחבי הארץ, ופשוט לא מנוצל כמו שצריך. תחרות בין שני הארגונים שמביאה להכפלת מספר האמבולנסים בישראל, היא בשורה טובה לנו, האזרחים. 1,200 אמבולנסים יכולים להציל הרבה יותר חיים.